שלום לכולם, אני אור זוהר, והיום אני אציג לכם את בריינסקייפ. בריינסקייפ היא פלטפורמה חינוכית ללמידה באמצעות כרטיסיות דיגיטליות, שמטרתה לעזור לזכור ידע לטווח ארוך, ולא רק לעבור על חומר באופן פסיבי. קהל היעד של בריינסקייפ רחב, תלמידי בית ספר, לומדי פסיכומטרי ושפות, סטודנטים באוניברסיטאות, מורים, מרצים, וגם ארגונים שמכשירים עובדים. הבעיה המרכזית שבריינסקייפ פותרת היא שלמידה רגילה לא תמיד יעילה. נוצרת אשליה שאנחנו יודעים את החומר, קשה לתעדף על מה לחזור, ובסוף ידע שלא חוזרים עליו בצורה מסודרת נשכח. בריינסקייפ עובדת כך שהלומד רואה שאלה, מנסה לענות בעצמו, חושף את התשובה, ואז מדרג מ-1 עד 5 עד כמה הוא באמת זכר אותה. לפי הדירוג, המערכת מחזירה יותר פעמים כרטיסיות שקשה לי איתן, ופחות פעמים כרטיסיות שאני כבר יודע. בנוסף, משלבת אסוציאציות, גמיפיקציה וניהול התקדמות. המודל העסקי הוא פרימיום, יש גרסה בסיסית חינמית, ליצירה, שיתוף ולמידה של כרטיסיות, ולצידה גרסת פרו בתשלום, עם יכולות מתקדמות כמו AI, תמונות, צלילים, תוכן, מוכן ופרטיות. פיצ'רים נוספים, יש קורסים סרטיפייד רשמיים, אפשרות ליצור קורסים עצמאיים, ויכולת להשתמש ב-AI כדי להפוך חומר לימודי לכרטיסיות במהירות. ועכשיו אדגים את התוכנה. נראה איך בריינסקייפ עובד, אני נכנס לבריינסקייפ.com, יש כמובן גם אפליקציה לטלפונים, אני עושה לוגין, אני רואה פה, נפתח לי על הקורס שלי, אני רואה שזה קורס ספציפית שאני יצרתי, אני רואה כמה זמן עוד נשאר לי ללמוד, אני רואה מה הפרוגרס שלי, אני רואה את האוטור שהוא ספציפית אני, כמובן שיכולים להיות אנשים שהם רשמיים, לדוגמה יש פה קורס יפנית, שאנחנו נפתח אותו, פתוח לי פה, הוא בריינסקייפ סרטיפייד, כלומר הוא נבדק ואושר, הוא רשמי, זה פיצ'ר שהוא בתשלום, הוא מתאפשר רק בפרו, יש לי את הפרו, ואנחנו בעצם יכולים לראות את כל הקורס, אנחנו נבחר את ה-common greetings, אנחנו נעשה study, וזה יפתח לי פה, הנה יש לי פה common greetings, hello, אני כמובן לא יודע איך אומרים את זה ביפנית, אם שמעתם הוא גם אמר לי הקריא לי את המילה, אני לא יודע, אנחנו נעשה את זה 1, goodbye, אני לא יודע, נעשה את זה 5, ואז בעצם המילה goodbye תוצג לי פחות, והמילה hello תוצג לי יותר, כי דירגתי אותן שונה. נחזור לקורס שלי, אני גם רואה פה כמה זמן עוד נשאר לי, בקורס שלי אני גם יכול לבצע עריכות, לדוגמה, יש את המילה נוי, נוי זה חדש בגרמנית, אני יכול לכתוב לי פה אסוציאציה, אחותי נוי, אחות קטנה, היא צעירה, וזו אסוציאציה שלי לחדשה. הנה דוגמה לכרטיסייה שכבר יש עליה אסוציאציה, ואז כשאני פותח אותה אני יכול לראות את האסוציאציה. דבר נוסף זה החנות של הקורסים, אז בדשבורד אני לוחץ Discover ובריינסקייפ סרטיפייד, ונפתחים לי פה המון קורסים רשמיים, יש לי פה סאט אמריקאי, כימיה, וכל מיני שפות, כמעט כל שפה אפשרית יש פה. תודה רבה.